אני רק זוכרת שאנחנו מבינים שזה סרטן, ואני זוכרת את גלעד נשבר. מה שלי נותר לעשות זה לחבק אותו. וכל מה שאני לא עשיתי לפני זה, לעשות עכשיו. I'm in love again. ואז חשבנו רגע ואמרנו, בוא נעשה איתו גלח. קפת זה דרך לתקשר. מנים בן גילה זה היה דרך חיים. אומנם אני כאילו בת 16, יכול להיות שאני בכלל לא יודעת מה זאת אהבה, אבל הרגשתי כאילו אושר. אני רעב. אתה רוצה שאני חומם לך קלצונת? זה בפריזר. בפריזר, משמע וישן. האפטר שוק הוא משמעותי. איך קרה לי הדבר הזה והעולם ממשיך כאילו כלום? הוא פתח לנו את העיניים על זה שהוא צריך אותנו. באתי לצאת החוצה ופתחתי את הדלת חזק וגלעד תפס לי ככה את היד ופשוט סובב אותי אליו וחיבק אותי. היה לי ברך של עצמי. הייתי בן אדם אחר. הוא ראית עליו. רוח מלחמה כזאת. אנחנו יוצאים את זה, אין מצב שלא. ככל שהוא עבר יותר סבל, כך הוא גילה את עוצמותיו יותר ויותר. הייתה בעלה של ילד שהפכה ללוחם. I'm in love again with my old pain.